הפועל תל אביב באדום, הפועל קריית שמונה בלבן. צ'קול. יפה טובה של דני עמוס. דואמה, ארוש, משאיר את אלקיה מאחור, אל הרחבה, ורמוט. קולה, יחד איתו אמטבי, כדור רוחב של קולה, איליץ'. קרן. בינתיים שמואלביץ' הניף כרטיס צהוב. יש פה אדום. ודלמוני הוא זה שמקבל את הצהוב השני ומורחק מהמגרש. קריית שמונה תישאר בעשרה שחקנים. זה על המשיכת חולצה כנראה בהתקפה הקודמת על זגורי. פה. אבוטבול. הנגיחה למשקוף. עוד נגיחה. גם הנגיחה השנייה של ארוש. לא מוצאת את הכתובת מבחינתה של הפועל תל אביב. כל קבוצות ליגת העל מלבד קריית שמונה כבר ראו העונה כרטיסים אדומים. קריית שמונה עם ההרחקה של תלמוני בינתיים עבד. ועבד בועט לקורה ופנימה. 1-0 לקריית שמונה. אחמד עבד נכנס, שינה את התמונה, שינה את התוצאה. אלי גוטמן יושב בבית ואומר, אני יודע מה אני עושה. שער גדול, שער גדול במתפרצת, לא מפתיע. אמרנו, פועל תל אביב לא יכולה להתמודד עם המהירות. אנחנו רואים פה את אילית שוב פעם בטעות. מהירות יוצאת מן הכלל פה של אחמד אבא, חותך לאמצע, יופי של סיומת לפינה הקרובה. דני עמוס לא יכול הפעם באמת להושיע את הפועל תל אביב. זה לא באשמתו. לא, אילית הוא האשם בבית. אילית הוא האשם. ורמוט חייב להמשיך, גם ורמוט וגם הבדוחים חייבים להמשיך עם הפעולות האישיות האלה. הם אלה שיכולים להחזיר את הפועל תל אביב למשחק. בינתיים הנגיחה היא מעל המשקוף, וזה יהיה כדור של קריית שמונה. אורלנדיץ' בועט פנימה, שוויון אחד, פטר אורלנדיץ' כובש. ואתם יודעים מה? עושה צדק עם התוצאה, עושה צדק עם המשחק הזה. הפועל תל אביב ראויה לשער הזה, ראויה גם ראויה. אפילו חיים רמון צוחק. כי זה היה מצחיק, אז צוחקים. כמה מזל היה פה להפועל תל אביב. יש פה עמידה לא נכונה של גיא חיים רוב, יש פה סגירה לא טובה של שיר צדק, שנותן לו לעצור את הכדור ולבעוט. בעיטה אומנם מצחיקה, שהכדור פוגע ברצפה וקופץ מעל גיא חיים רוב, כי המיקום של גיא חיים רוב גם כן לא טוב. המשה, מזרחי מקבל באגף. ועכשיו אחמד עבד. פרצת. לקריית שמונה, אורלנדיץ' עם שער בחורה. במדים האדומים של הפועל תל אביב.